20 דקות טובות באינטנסיביות מאוד של ביתר ירושלים, אבל גם עוד דקות טובות של אשדוד. ובשורה התחתונה, ביתר ירושלים רוצה להגיע לפלייאוף העליון, זו הייתה אחת המטרות, ואתם לא כל כך קרובים לשם כאן. טוב. קודם כל, אשדוד באמת הקשו עלינו היום. ניסינו לנו, כמובן, כל משחק בבית, בטדי, אנחנו רוצים לנצח. לא משנה נגד מי, ניסינו לעשות 3 נקודות. לצערי, לא כל אחד, הסגל מאוד מאוד עייף. שחקנים נשחקים, כל הכבוד לשחקנים נותנים פה באמת מאמץ אדיר, שחקנים צעירים. מצד שני, חסרים לנו 5 שחקנים שהם משמעותיים, אם זה בן ביטון, אם זה מיירון ג'ורג', אם זה עזריה, ליאון מזרחי שהודיע לנו הבוקר שהוא חולה, אמיר ברקוביץ' שהודיע לנו שהוא חולה. דגני לא שיחק מגן ימני, אני חושב, מי מהיפים שלו בנתניה. אנחנו מנסים לעשות הכל, ניסינו לעשות הכל כדי לקחת את הנקודות. מצד שאנחנו גם חלקים מתנות שקשה, אני שמח שהיום הצלחנו לחזור למשחק ולייצר את אותם 20 דקות שאתה מדבר עליהם, אבל אין ספק שאנחנו צריכים את הניצחון הזה ולהדביק כמה ניצחונות כדי למעט לעמוד במטרות ולעשות פלייאוף עליון, למרות המינוס 4 נקודות שאנחנו סוחבים מתחילת השנה. חד משמעי כן, אני מסתכל בטבלה, אנחנו 5 נקודות ממקום 6, 6 נקודות ממקום 5, יש לנו מפגשים ישירים עם הקבוצות האלה, סיבוב שלם, יש לנו קבוצה טובה, שחקנים יחזרו, אני מקווה שכבר במשחק נגד חדרה יחזור לנו מיירון ג'ורג' ואולי עזריה, זה ייתן בוסט לסגל, בינואר ננסה להביא שחקנים שישדרגו אותנו, ננסה להעמיק את הסגל, אני אופטימי, אני חושב שאנחנו יכולים ואנחנו נעשה את זה בסופו של דבר עם כל הקושי, גם לפני שנה שעברה פתחנו מקושי, היינו בליגה ג' וסיימנו עם גביע המדינה וכמעט פלייאוף עליון. אני מאמין שאנחנו אפשר לעשות את זה גם השנה. ואז, איך אנחנו מדברים על המחציות הראשונות של ביתר ירושלים, שהם נהדרות, ואז חצי שני, אתם נעלמים משהו קורה. פעם ראינו משהו חוץ לגמרי, חצי שנייה, גם פתחתם טוב, ואז הפנדל, ורק נכנסתם בעניינים. זה גם הסקת מסקנות של הצוות המקצועי. אנחנו דיברנו על זה, הראינו השבוע לשחקנים, למשל, אחרי המחצית האדירה נגד הפועל חיפה, חצי ראשון שהמשחק היה בידיים שלנו, איך פתחנו 20 דקות, ניתחנו, דיברנו. אני חושב שהשחקנים הפנימו את זה. אם שמתי להם, גם עלינו לחימום יותר מוקדם כדי שיעשו עם המאמן כושר הכנה יותר מדויקת. אנחנו מסתכלים על הכל, בודקים את הכל. אני באמת מאמין בסגל הזה, אני יודע שהשחקנים יחזרו. אני יודע שזה נראה אולי קצת רחוק למי שמדבר, אבל זה 5 ו-6 נקודות. לכל הליגה, אני מסכים. אבל ברגע שנעשה את הרצף ניצחונות ואנחנו נעשה אותו, אז אני בטוח שאפשר לעשות פלייאוף עליון. פרד באמת עושה חסר לנו את השחקן הזה שעשה את המספרים, חסר לנו, שנה שעברה לנו את ניקולסקו שמכלום היה עושה את הגול. אני חושב שגם הפציעה של מיירון ג'ורג' היא משמעותית, בטח במשחקים של עומסים כאלה להכניס אותו מהספסל או לפתוח איתו פה מחצית, שם מחצית. חסרים לנו שחקנים, אנחנו סוחטים את השחקנים, יאמר לזכות החלק הקדמי, זה ירדן שואה וטימותי ויונה ופרד, שהם עובדים, באמת אנחנו מורידים את הכובע, מנסים לסחוט אותם עד כמה שאפשר, כי אין לנו אלטרנטיבות כרגע לרענן. אבל שוב, יבוא ינואר, יחזרו שחקנים מפציעות, ואנחנו את החמש ושש נקודות האלה, יש לנו מפגשים ישירים עם אותן קבוצות, לנצח ונעשה את זה. דן, אני בטוח שלקראת הסיום, לא רוצה להסתפק בתיקו, אלא רוצה גם לנצח אינסטאם פה בבית וכולי. הסגל שלכם אומנם היה קצר, ולא רוצה לעשות להאמן אולי לכם שחקני התנועה, שחקני התנועה שלנו, שיש לסייע לכם להשיג שער בסיום. יכול להיות, אבל זה חלק מניהול משחק. יכול להיות שהיינו צריכים, יכולנו לנסות להאמן, ויכול להיות שהיינו מאמרים והיינו מפסידים והיינו נשארים בלי כלום. אז זה הכדורגל, אני עדיין חושב שהגענו למצבים שלנו, פרד הגיע שם פעמיים לכדור, טימותי פסלו לו גול שאני לא יודע אם כן או לא, לא יודע, לא ראיתי. היה לנו את ההזדמנויות שלנו לנצח את המשחק, אבל בסופו של דבר יצרנו עם נקודה, אנחנו מאוכזבים מהנקודה, כי בבית כל משחק אנחנו רוצים לקחת 3 נקודות, אני בטוח שהסגל יחזרו שחקנים מפציעות, יחזרו שחקנים חולים, נחזק את הקבוצה בינואר שזה אותו בפתח חלון העברות, ונתחזק. כולנו מרגישים את זה, כל הליגה, בפרט אנחנו השחקנים, שאנחנו רצים, עובדים ונותנים 200% כל משחק, וזה לא משנה אם נשחק 90 דקות, 50 דקות או אפילו 30, זה לא פשוט, כל הסריה של המשחקים הזאת בחודש האחרון, ויש גם סריה לפנינו של משחקים, ואנחנו, סגל טיפה קצר, אבל אני מאמין בסגל הזה, יודע שכל חילוף, כל שחקן באמת נותן כל מה שהוא יכול, בכל פעם שהוא נכנס,
ואנחנו מתמודדים הכי טוב שאנחנו יכולים עם המצב הזה. מאוד מאכזב בטדי פה, עם הקהל המדהים שלנו. זה לא פשוט, ותחושת החמצה בסוף שלא הצלחנו, היה חסרנו לגוש ללירה הזאת של ה-2-1, וזה אנחנו מאוד מאוכזבים. מהקהל? מהקהל. הדחיפה הזאת, אנשים פשוט לא מבינים כשהם לא נמצאים פה, אבל הדחיפה הזאת אדירה. וכל שאגה, כל צעקה קטנה, אתה שומע, אתה מרגיש את זה, וזה נותן לך עוד אנרגיות בגוף לעשות את הספרינט הזה, את העוד חזרה הזאת, את העוד פס הזה, וזה פשוט מדהים, ואני שמח שאני יכול לעשות את זה פה בבית"ר ירושלים, וכמו כל הקבוצה, להמשיך לרוץ ולעבוד. אתה הגעת לבית"ר ירושלים אחרי תקופה שהושלמת לדעתי לשלוש קבוצות, וציפית שפה תהיה הפריצה אולי, ושבוע לפני סוף עלו מהעברות בקיץ, אומרים לך, אתה רשאי לחפש קבוצה. קודם כל, כמה שהכדורגל הזה מזיז, זה פשוט מדהים. איך אתה מרגיש שהפכת את הקערה בצורה כל כך קיצונית? זה לא סוד שמה שהיה בקיץ, כולם יודעים, ולקחתי את זה טיפה קשה, אבל אני שמח שהצלחתי להוכיח את עצמי יותר באימונים, ועבדתי קשה, ולא הורדתי את הראש, ועבדתי ועבדתי ועבדתי, ואני שמח שזה... שאני רואה את הפירות של הדבר הזה, ואני אמשיך לעבוד, ואני אמשיך לדחוף עד שאני אגיע הכי רחוק שאני יכול, לבית"ר ירושלים.